השר לביטחון לאומי תמר בן גביר מכניס באופן רשמי לתוכנית העבודה של משרדו את שינוי הסטטוס קוו בהר הבית. משה שטיינמץ, אתה מפרסם לראשונה על ההחלטה הזאת של השר, ומה בעצם המטרות של התוכנית? כן, תראה מיכל, את העמדות של בן גביר לגבי הר הבית ועליית יהודים לשם אנחנו מכירים מזמן, אבל עכשיו בצד באמת יוצא דופן הן הופכות לחלק מתוכנית העבודה הרשמית של המשרד לביטחון לאומי, וכך היעד שמנוסח בחוברת תוכניות העבודה של המשרד, חיזוק המשילות בהר הבית, מתן זכויות יסוד ומניעת אפליה וגזענות בהר, כמובן שבזכויות יסוד הכוונה לזכויות התפילה וחופש הפולחן ליהודים, ומניעת אפליה כלפי המבקרים היהודים. המדיניות שלו, צריך לומר, חלחלה בשנה שהוא מכהן ממנו למשטרה, אבל עכשיו זה הופך לחלק מתוכנית העבודה, ויש כאן עוד שני דברים בתוכנית שיש בהן פוטנציאל להסלמה: הרחבת המענה הטכנולוגי של המשטרה בהר הבית וחיזוק מערכי המשטרה בהר. הרחבת המענה הטכנולוגי, למשל, אני מזכיר לך, לפני כמה שנים ביקשה המשטרה להציב מצלמות אבטחה בהר הבית בזמן משבר המגנומטרים, דבר שגרר התנגדות עיקשת של הירדנים ושל הוואקף. נראה איך התכוון המשרד ליישם את תוכנית העבודה שלו. תודה, משה.